לחתול יש בחירה חופשית, כמו שגם לרכב יש בחירה חופשית. גם לעתר. אני רוצה לתת את זה, אני רוצה להסביר את זה עוד. בן אדם עכשיו נמצא בתוך חלום, אוקיי? בחלום הוא חולם שהוא עומד באיזה מקום מסוים, אוקיי? בן אדם חולם חלום, בחלום הוא חולם שהוא עומד באיזה מקום. עכשיו הוא מתעורר מהחלום. כן. שואלים אותו מה קרה, הוא מספר, עמדתי באיזה מקום. עכשיו אומרים לו, למה עמדת שם? הוא אומר, כי אני בחרתי לעמוד שם. כן. עכשיו אומרים לו, מי החליט שתעמוד שם? אתה בתוך החלום בחרת לעמוד שם, או מי שחלם אותך החליט שתעמוד שם? יותר הגיוני להגיד כאילו שזה שחלם. עכשיו שנייה, עכשיו, רוב האנשים אומרים לך, אני בחרתי. עכשיו שנייה, עכשיו, אם אתה אומר זה שחשב את החלום, אז הוא החליט הכל, הוא החליט איפה אתה תעמוד, ואיפה הרכב יעמוד, ואיפה השמש תעמוד, ומה יקרה, הוא החליט הכל. מה? כן, אבל אם אתה תגיד, לא, אני כשהייתי בחלום יש לי בחירה חופשית, ואני בתוך החלום, אני בחרתי איפה לעמוד. אז זה אומר שגם הרכב שנמצא בתוך החלום, גם הוא בחר איפה לעמוד. למה זה אומר? כי מה אתה שונה ממנו? אולי אני כן שונה ממנו. אבל בתוך החלום, הרי אתה קיים בדיוק כמו הרכב שבחלום. אתה לא פעל לא מפעל. אולי בכל זאת אני מודע שם. שנייה, תתרכז, תתרכז. רגע, שנייה. לא. אין הבדלים, מצאת ההבדלים. מה ההבדל בין בן אדם בחלום לבין רכב בחלום? מה ההבדל? לא יודע. אבל אולי בכל זאת יש הבדל. אבל מה ההבדל? אולי, אבל מה ההבדל? יכול להיות, אבל מה ההבדל? אבל יכול להיות שיש הבדל. יכול להיות הרבה דברים, אבל מה ההבדל? רוב האנשים בעולם חושבים שיש הבדל. אומרים, לי יש בחירה, לרכב אין בחירה. אבל מה אם זה בכלל לבין רכב? בחלום. זה שני אטום, גם פה. כן, אז אם לי יש רצון, אז גם הרכב יש רצון, נכון? אם אנחנו לוקחים את המשלה שבין החלום, שאני, זה שחולם. מה ההבדל בינך לבין רכב? מה ההבדל בינך לבין רכב? תכלס. זה אטומים, זה אטומים. מה ההבדל? וזה אין משהו שהוא הבדל. מה אתה אומר? אתה אומר לי, יש תודעה, נכון? נכון. עכשיו, התודעה זה האטומים או מחוץ לאטומים? הנשמה נמצאת בתוך הגוף או מחוץ לגוף? בתוך הגוף. היא, הנשמה... זה האטומים עצמם, או שהיא מחוץ לאטומים עצמם? היא מחוץ לאטומים עצמם. אז אם היא מחוץ לאטומים עצמם, אולי גם לרכב יש נשמה. לרכב יש אטומים, אין לו נשמה. איך אתה יודע? אני אגלה לך סוד. רגע, שנייה, לא. רכב יש נשמה, כן. תקשיב, תתרכז טוב. אם עכשיו אנחנו לוקחים אותך למעבדה, ולוקחים בובה מפלסטיק, מכניסים, רואים שני אטומים. לא יודעים שלזה יש נשמה לזה, נכון? נכון או לא נכון? אם עכשיו ייקחו, אז תגלה, אז אני מבין. אז תבדוק, אם עכשיו ייקחו אותך למעבדה, מכניסים את הגוף למעבדה. עכשיו, לוקחים פסל, שמים. אומרים מצא, מי זה בן אדם, מי זה פסל, אי אפשר לדעת. אומרים, אני אשאר לך. מה? ייקח אדם מת ואדם חי, תכניס אותו גם בתוך זה, אף אחד לא ידע. נכון, זה אותו דבר, נכון. עכשיו, למה? שנייה, כי הוא מדבר איתך והוא לא מדבר איתך, זה הבדל היחיד. איך אתה יכול לדעת אם... עכשיו נגיד אתה רואה מישהו שוכב מת, איך אתה יכול לדעת אם הוא מת או חי? תן לי הוא מדבר איתך. לא קרה קטע שמישהו עשה כאילו הוא מת, ואז הוא פתאום מדבר איתך, אז אתה חי? הבנת? מה שאני בא להגיד, אם התודעה נמצאת בתוך האטומים, אז גם לשולחן יש תודעה. אם אתה אומר, לא, מה פתאום? התודעה לא נמצאת בתוך האטומים, היא בחוץ. אז אולי גם לא יש תודעה בחוץ. אז איך אנחנו יכולים לדעת את זה? אתה יכול להבין שאין הבדל. זה מה שאני מסביר. מה אין הבדל? אין הבדל ביני לבין השולחן הזה עכשיו? אם יש, תסביר לי מה הוא. שאני לא יכול לדבר, אני יכול לעזור אותם ולשם באותו מקום. אולי הוא יכול והוא לא רוצה לדבר. אין דבר כזה שום דברים יכול. אם הוא היה יכול, בטוח שהוא היה עושה את זה. איך אתה יודע? אתה יודע לרקוד, עכשיו אתה רוקד. אם הוא יודע לרקוד, הוא היה רוקד. לא, הוא יודע לרקוד ולא רוקד. יש הרבה דברים שאתה יודע לעשות שאתה לא עושה. מה זה אומר, שאתה לא יודע לעשות אותם? אולי גם הוא לא יודע להתכוון לשם. כל מה שתגיד לי לגבי מה אני אגיד לך, כל מה שתגיד לי לגבי מה אני אגיד לך לגבי. סבבה, אבל אם אני אתן לו מכה, זה לא אחד, לא ישמע אי. אתה יכול אפילו לעשות שתשמע אי, תעשה מכה, תראה, הנה. רגע, שמעת? זה לא יישבר. יפה, לי ירד, אמור לא יקרה שום דבר. לא יקרה, יקרה, משהו אחר ייפול. גם אם יחתכו לך עצם, זה רק בגלל החומר, גם אם יחתכו לך עצם לא ירד דם. כי הוא פשוט מחומר אחר, אין לך את הבנת? עכשיו השאלה המעניינת זה אם נגיד... אולי אני מבין ולא מסכים איתך. עכשיו אני רק רוצה לתת נקודה אחת למחשבה. אם נגיד גוזרים לך שערה ושמים את זה בצד, אז לשערה הזאת יש תודעה או אין תודעה? כי אם יש לו תודעה, וכשקודם היא הייתה פה, היה תודעה אחת, כאילו, אם יש תודעה אחת לכל המערכת הזאת, אז אם הוצאתי רגע, יש עכשיו עוד תודעה.
כן. ואיפה התודעה הזאת הייתה קודם? או שאולי יכול להיות שיש לך תודעה אחת לכל זה, ובו זמנית יש תודעה לכל סערה. זאת אומרת שזו תודעה על תודעה על תודעה, זאת אומרת שיש תודעה על הציפורן, יש תודעה על האצבע, יש תודעה... יש סיפור הכרכרה, שבא איזה... יש סיפור הכרכרה של המלך, אומר לו, זה הכרכרה, והוא בסדר, אתה מוציא גלגל. זה גם הכרכרה, אבל מוציא עוד משהו. אבל תתבוננו בזה, כי אז זה אומר שאו שיש תודעה אחת, או שהכל, כי גם אתה, מה אתה שונה? זה כמו שאתה אומר, לכל התחום יש תודעה. לכל מה שאתה... כל מה שאתה יכול להגיד, כאילו, כל תשובה שאני יכול לבוא וגם זה לא מדויק, כי אז אתה אומר שיש... מה אתם יודעים למצוא? למה גם זה לא מדויק? תשואה ישות אותו דבר, אבל למה זה לא מדויק? כי אז אתה אומר שיש תודעה ויש משהו שהוא לא תודעה. שזה גם תודעה. אתה מבין? בסופו של דבר אין דבר כזה שחש תודעה. אז כאילו זה כמו שאני אומר, לאן גם יש תודעה. כן. אבל אז כבר אין משמעות לתודעה, כי אם לכולם יש... אם הכל זה תודעה, יש משהו שהוא לא תודעה? לא. אז אין דבר כזה תודה. רגע, אבל זה אני הצעתי עכשיו. אני מייצר את הדברים האלה, לא הוא מייצר אותי. גם אותך מישהו מייצר. אוקיי, אבל זה זרע. זה זרע. זה נשמה שגודלת בתוך הנשמה שלי, כאילו. זה לא נכון, זה אטומים שגדלים. אם עכשיו השולחן הזה, אתה תוסיף לו עוד חלקים, הוא יותר גדול, נכון? איך הגוף שלך מתפתח? כי אכלת, זה גדל. מה אתה שונה מעץ בשדה? מצומח? נו, אז מה אתה שונה מפסל? תוסיף לו עוד פלסטיקים. דומה, מה אתה שונה? מחובות, ירקות לך. בוא נמשיך קצת, הלאה. בכל מקרה, מה שבאתי להגיד, שנתבוננו בזה, שפה יש הנחת עבודה שאומרת, שמה שקורה בתוך החלום, זה הבימאי של החלום, זה שחושב את החלום. תתבוננו בזה. וגם על זה יש איזה שפה שהוא פרקים שמסבירים שאולי אתה שולט באוש הבחוץ. יכול להיות מלא וריאציות. אוקיי, מי רוצה להמשיך? איפה אנחנו נמצאים? תמשיך אתה בעמוד 191, בחלק השני עמוד 191. כאשר? 191. כן, אז אני אומר, 191. אה, כי התודעה של האדם נמצאת בשתי מציאות מקבילות בו זמנית. כי האישות של האדם נמצאת גם בעולם שלנו, והיא זו שאחראית לכך שאדם יהיה מודע לתחושות של הגוף בשעת השינה. כגון, לדוגמה, אם יש שריפה שאדם מתעורר ממנה, ואדם שמתעורר ממנה הוא אדם שנמצא כאן בעולם הזה של היום, כי בעולם שבו נמצא האדם בשעת החלום, שם אין שום שריפה כאן, זה נכון. זה הבנו, זאת אומרת שאתה נמצא גם פה, כי אחרת לא יתעדה להתעורר, אוקיי. וכאשר? וכאשר קוראים בשמו של האדם, הוא מתעורר, למרות שאדם נמצא בכלל בתוך החלום, בעולם אחר, במקום אחר לגמרי, משום שהתודעה של האדם שנמצאת בחוץ לחלום, היא זו שממשיכה לתקשר עם העולם שלנו שנמצאת מחוץ לחלום. אחרי זה גם הגיוני, הגיוני. אוקיי. וכל האירועים... וכל האירועים וכל הישויות וכל מה שנמצא בתוך החלום, כל הדברים האלו, הם נמצאים בתוך המחשבה והתודעה של הישות שחושבת אותה. החלום. שהיא נמצאת מחוץ לחלום, ומצד האדם שחושב את החלום, מנקודת המבט שלו, אין שום הבדל כלשהו בין המהות של כל הישויות שנמצאות בתוך החלום, כי המהותן של כל הישויות שנמצאות בתוך החלום היא המהות האחת, שהיא המהות של העצם המחשבה של האדם שחושב את החלום. מה זה אומר? שכל מה, כל האירועים שקורים לבן אדם בתוך החלום, כל האירועים האלה, איפה הם קורים? איפה הם קורים? במחשבה. איפה הם נמצאים בתוך המחשבה? עכשיו, כל הישויות, כל מה שישנו בתוך החלום, איפה הוא נמצא? הוא נמצא בתוך המחשבה של זה שחולם את החלום. עכשיו, אבל מה כתוב? כתוב ככה. זה נכון עד כאן? זה נכון. כן, לא, אבל תקלוט את הקטע. אתה לוקח מקום שלם ומכניס אותו לתוך מחשבה. כי כל זה, המקום הזה, יכול להיות שהוא בתוך מחשבה של מישהו אחר. יכול להיות יקום שלם. נכון, אתה יכול להכניס יקום שלם. אין סוף, כמה מקום נכנס לתוך מחשבה אחת? כמה שאתה רוצה תכניס, תכניס עוד, סע, כמה שאתה רוצה, לא נגמר. נכון? אין לך הגבלה. עכשיו, ומה כתוב? כתוב שמצד זה שחושב את החלום, אין הבדל בין כל מה שיש בתוך החלום. דרך אגב, כל מה שכתוב פה, זה נכון, נגיד, לגבי טום וג'רי. כי הטום וג'רי, אתה הבימאי, אתה יוצר להם סרט, ובתוך זה יש לנו טום וג'רי. מה זאת אומרת? רגע, יש להם בחירה, אין להם בחירה, איפה האירוע הזה מתרחש? איפה הוא התרחש? אבל אני לא מבינה את זה, זה נראה טום וג'רי, כן? לא יכול להיות שהבמאי, מתוך ראייה שלו, יגיד, טום, יש לו אפשרות בחירה, יכולת בחירה, לג'רי אין? לא. כי?
למה לא? כי הוא מהווה אותם. נגיד שכן, אוקיי? נניח שכן. למה זה לא יכול להיות? מה אני אסביר לך? היא שואלת, אולי הבימה היא נתן זכות בחירה להוא ולא הוא נתן זכות. זה כולם שונים, זה מה שאתה מגיע בשאלה. למה לא יכול להיות שיש לבן אדם בחירה? נגיד תום וג'רי, למה לא יכול להיות שהבימה ייתן לתום בחירה? למה? כי תום וג'רי, נגיד הוא יגיד את ג'רי אין ותום יש. אבל תום וג'רי נמצאים בתוך משהו. תום, איפה הוא קיים? הוא קיים, אבל אין לו... אבל אין לו ישות עצמית. הוא לא באמת נמצא, הוא כאילו... הוא בכלל פריימים. הוא פריימים, נכון? הוא לא באמת קיים, הוא רק חצף של פריימים. זה כמו שיש עכשיו את הפרסומת בטלוויזיה על איזה פלאפון, שורים כזה על הגדלים שרוקדת. ולקחו מלא פסלים, ואתה נוסע מהר, אז זה מצטער לך כאילו יש ריקוד. אבל היא לא נמצאת בשום מקום. היא לא רקדה בשום מקום. זה רק בגלל שאתה לא יכול לקלוט את התמונה באותה מהירות, כאילו שיש כאילו את הרצף. אם עכשיו נגיד אני אשים לך פה 1,000 פסלים, שביחד אם אתה תסתכל מהר, יראה לך רקדנית רוקדת. עכשיו הרקדנית שרוקדת. כמו שעושים את זה גם ביומנים כאלה, שעושים את זה. עכשיו הרקדן הזה שאתה רואה אותו, הרקדן הזה, יש לו תודעה? יכול להיות שיש לו בחירה? לא. א אין לו ישות בכלל. הוא בכלל לא קיים. אז איך יהיה בבחירה אם הוא לא קיים? רגע, רגע, אולי אותי אם שהוא מעווה פה. זה מה שאנחנו מגלים לך. כאילו הוא יכול לחוות בחירה, אבל זה רק בגאילו, ככה זה לא קיים. גם מישהו גם עושה שתהיה לך בחירה. רבי נחמן אמר, עד שלא חזרת בתשובה, אתה לא קיים. הבנת? אבל אם אתה לא קיים, אבל אם אתה לא קיים, זה אומר שאתה מישהו אחר. אם אתה לא קיים, אז מי אתה? אני ישבתי את עצמי המון פעמים, ואתה לא צריך למצוא. תחשוב, תחשוב, אם אתה לא קיים, אז מי אתה? מה שקיים. אתה מבין את זה? שאתה אומר, אני... התפצלו. אם אתה לא קיים, אז מי אתה? מה שקיים. זאת אומרת, שיבוא יום... מי זה אתה? מי זה הוא? לא, זה אני, וזה חלקים בגוף. אוקיי. אז זה מתחיל יותר מיד... יפה. אז מה אמרנו? את הבנת למה לא יכול להיות בחירה חופשית חלקית? זה יכול להיות רק אם יש מקום שהבימה לא נמצא שם. אבל המחשבה של החולם היא מקיפה את כל החלום, היא ממלאת את כל הישויות בחלום, היא גם ממלאת את הישויות בחלום, והיא גם עוטפת אותם. מה שאני מבינה שמבחינת... ההוויה, המהות, לא יכול להיות הבדל. נכון. מבחינת החוויה של אלו ש... בחוויה יכול להיות הרבה דברים. תחשבי על עוד משהו, הרי כל הדברים שבחלום עשויים אותו חומר, אז איך הם נראים שונים? הם בדיוק... הרי אם לקחו חומר אחד שקוראים לו מחשבה, איך מהחומר הזה שקוראים לו מחשבה עשו 100 צורות שונות? אז זה אותו חומר. זה אותו שאלה, איך נהיה 100 צורות שונות מכלום? זה אותו שאלה בדיוק. אבל באתי להגיד, ההוויה ממלאת את החולמים, את החלום, את החלימה, את הכל. אז לא יכול להיות שתגיד יש לו בחירה, אבל איפה הוא קיים בכלל? איפה מקומו? מי הוא? איפה הוא? זה היחד. בחירה לכאורה הוא לא. הוא בקושי קיים בכלל. איך אתה יכול להגיד שיש לו בחירה, הוא בקושי קיים? זה כמו נגיד עכשיו, אני אשאל אותך, את יכולה לדמיין פיל ורוד ולתת לו בחירה? את מסוגלת? כן, איך אתה נותן לו בחירה? תני דוגמה, תני דוגמה. נגיד אדם אני פיל ורוד, דמיינת? נגיד, מה הוא בוחר לדוגמה? הוא בוחר אם יקפוץ או לא? הוא בוחר אם יקפוץ או לא? היא בוחרת בשבילו. כן, זה לא, אבל את בוחרת בשבילו. את לא יכולה, איך הוא יבחר? מישהו צריך להחליט לו מה יבחר. את מחליטה אם הוא ילך בכלל. אם הוא יזוז, אם הוא יישאר... את מחליטה אם הוא יחשוב שיש לו בחירה או לא יחשוב שיש לו בחירה? את גם מחליטה אם הוא יחשוב שהוא בחר או אם הוא יחשוב שהוא לא בחר? כל אתה לא אפיל לברות, אתה אבימאי. אתה גם אפיל וגם אבימאי. ראית את הקטע? כשאתה בחלום מי אתה? אתה גם אבימאי וגם השחקן. הבנת? וזה אותו דבר פה. זה נורמל, יותר. טוב, ואף על פי... איפה אני אקיים? בפסקה האחרונה בעמוד 191. אף על פי שמנקודת מבט חיצונית לחלום, כל האירועים שקורים לאדם בשעת החלום לא באמת קורים בעולם האמיתי שלנו. ואף על פי שמנקודת המבט שחיצונית לחלום, אין שום הבדל בין הישויות שנמצאת בתוך החלום, ואין כולם ישות אחת ממש, עם תודעה אחת ומהות אחת וכולי.
כי הם כולם האישות העצמית של המחשבה של אדם שחושב את הפעלו. מה שאמרת עכשיו, אפילו לא ברור. אה? זה כאילו... אוקיי, רגע, תמשיך, אף על פי כן. אף על פי כן, עבור חלק של התודעה של האדם שנמצא בתוך החלום, עבורו כל האירועים האלו קוראים באמת, ובתוך החלום. המילה פה באמת תמיד עם הסוגריים, כי בעיניו זה לא באמת, ובעיניך זה באמת. בתוך החלום... יש הבדל גדול בין הדומם, צומח, חיים, מדבר, שנמצאים בתוך החלום. ויש הבדל גדול בין אדם עצמו שנמצא בתוך העולם של החלום, לבין שאר בני אדם שנמצאים בתוך החלום. למרות שבאמת כל האירועים וכל הישויות שנמצאים בתוך החלום, כולם מתרגשים ונמצאים בשום מקום ממשי, מלבד מאשר בתוך המחשבה של זה שחושב את החלום. אז בוא נקרא מה אתכם, נראה מה כתוב. מה כתוב? כתוב ככה. הכיסא טיפה. מה כתוב? מנקודת מבט חיצונית לחלום, כל האירועים שקורים לאדם בשעת החלום לא באמת קורים בעולם האמיתי שלנו. זאת אומרת, האדם מניח שפה זה העולם האמיתי, מה שקורה בחלום לא באמת קורה. נכון? אוקיי. עכשיו, זאת אומרת, מנקודת מבט חיצונית לחלום, פה זה העולם האמיתי ושם זה כאילו זה לא באמת, זה לא באמת קורה, זה לא באמת קרה לך, זה רק חלום. עכשיו, בנוסף לזה, רגע, אבל אף על פי כן, איש, אתה בתוך החלום, זה לא מעניין אותך שהוא בחוץ אומר לך זה חלום. אתה אומר, אני פה במציאות, זה קורה לי. עכשיו, זאת אומרת, עכשיו, אותו דבר, כתוב. חמישי שבנגור. עוד דבר כתוב, כתוב ככה. אף על פי שמנקודת המבט שחיצונית אין הבדל בין הישויות, זאת אומרת, תסתכלו. מצד נקודת מבט חיצונית לחלום, אין הבדל בין הישויות שבתוך החלום. דומם, צומח, חי, מדבר, זה הכל רק חלום. האם יש הבדל בין הרכב שנוסע בחלום לבין הבן אדם בחלום? שניים זה חלום. אף על פי כן, כשאתה בתוך החלום, אתה חווה הבדל. אתה אומר, לא, זה אני, זה לא אני, זה תודה, זה לא תודה. זה, כמו שאמר, זה דומם, זה יש לו תודה, הוא מתחיל לעשות ספקולציה וסיפורים עליהם. עכשיו עוד דבר. עכשיו, בהמשך פה כתוב עוד הבדל. כתוב שמצד המחשבה שמחוץ לחלום, אין הבדל בין האדם לבין כל שאר הישויות. זה הכל ישות אחת בעצם. אבל אם אתה מדמיין... בין הבמאי כאילו? לא. האדם? במאי לא מצביר בין כל הישויות. כשאתה בחלום, כן. כשאתה עכשיו ישן, אתה חולם חלום, עכשיו אתה חווה שאתה זה מישהו אחד ושכל השאר זה לא אתה. נכון. אבל באמת הם לא אתה? לא. הם לא אתה שבתוך החלום. כן, אבל הם אתה האמיתי. עכשיו, מי משהו יותר אמיתי? אבל מי אתה באמת? זאת אומרת, זה שחולם הוא כאילו אחדות. כאילו בגדול. ואני כאילו, וזה שבצועות זה כאילו הנפרדות, שזה לא אמת. זה אמת? אמת, אבל כן, במקום אחר. נכון, יפה, הנה הבנו. וכתוב, למרות שבאמת, מאחרות כל האירועים וכל הישויות שנמצאים בתוך החלום, כולם מתרחשים ונמצאים בשום מקום ממשי. הרי כל האירועים של החלום איפה קורים? בשום מקום. הם קורים באיזה מקום, אבל הם לא במקום ממשי. אבל תבינו מה זה אומר, בדיוק. אתה אומר, אבל הנה מקום גדול. אני אומר לך שמה שפה ושם נמצא באותו מקום. אתה אומר, לא אותו מקום. אתה אומר, אפילו אפשר למדוד קילומטר, מפה לשם אפשר למדוד את זה בקילומטר. אבל זה וזה נמצאים בשום מקום. אז איך תמדוד את הקילומטר? אתה מבין? אתה בטוח שזה וזה ברחוקים. בתוך חלום. אבל איך מדד את הקילומטראז' אם אתה באותו מקום נמצא? תקשיב, אם אתה עכשיו נגיד מדמיין עולם, אפשר בתוך העולם הזה למדוד קילומטראז'? בדמיון? אבל איך אתה יכול למדוד מקום אם זה בתוך מחשבה אחת? זה כלום בעצם. שלא יכול להיות חפים למרחק. הרי זה לא נמצא פה, תסתכל. אני עכשיו יושב, אתה עכשיו יושב, המחשבה שלך תופסת מקום, כמה מקום היא תופסת? לא. תקשיב, אם עכשיו אתה נגיד נכנס לחדר, אתה נגיד X קילו, נפח, עכשיו אתה נכנס, אם אתה נכנס עם מחשבה או בלי מחשבה, זה תופס מקום. אין הבדל. המחשבה לא תופסת. אם נגיד לדוגמה, ניקח שולחן, נכניס לחדר. ניקח בן אדם באותו נפח, נכניס לחדר,
אין הבדל, לא אומרים לא, אבל הוא חושב, זה תפס יותר מקום. אותו דבר. למרות שאתה יכול להגיד, אולי גם השולחן חושב. אבל לכן זה תפס מקום, זה תכן איזה אותו דבר. אבל בעיקרון, באתי להגיד, למרות שהמחשבה תופסת מקום. כן, אבל בדימוי שלנו היא כן תופסת מקום, כי איפה שיש מחשבה אין משהו אחר. אבל בדימוי שלנו מחשבה זה כאילו משהו שהוא לא ממשי, הוא לא נמצא בשום מקום, הוא לא תופס מקום, הוא לא נמצא בשום מקום, הוא לא במקום חומרי. בסדר? הוא לא במקום שנתפס על ידי החושים. המחשבה נמצאת במקום שלא נתפס על ידי החושים. מקום רוחני. מרחב זה מקום? כן, מרחב זה מקום. עכשיו, ולמרות שהמחשבה לא תופסת מקום שאפשר למדוד אותו בחושים, אף על פי כן, אתה יכול בתוכו לחוות מקום שנתפס בחושים. מרחב זה מקום בהגדרות של בהגדרות שלנו אולי יש מרחקים אני באתי להגיד אני אסביר אותם אנחנו מדברים פה על החוויה של המקום בן אדם שאמרת שכאילו שבחלום כאילו אין לו מקום עכשיו מה? תסתכל מחשבה תופסת מקום כל דבר שקיים תופס מקום גם כלום תופס מקום הוא תופס את המקום של לא כלום כל דבר תופס מקום מה הוא תופס את המקום של מה שלא הוא עכשיו אלא מה יש מקום שאתה יכול למדוד אותו במטר רץ בחושים אתה רואה חוש העיניים רואה מודד יש מקום אתה מבין שזה תופס מקום אבל אתה לא יכול למדוד את המקום הזה זה מחשבה כן אבל הוא עדיין תופס מקום עכשיו לכאורה מה תופס פחות מקום מחשבה או חדר נראה אם אתה נגיד אומר לך אין כניסה אתה אומר אני יכול לחשוב על זה אומר לך תחשוב כמה שאתה רוצה זה לא תופס מקום נכון? כן אז אתה אומר אם לחשוב לא תופס מקום אז איך יכול להיות שבתוך המחשבה יהיה מלא מקום ממשי כי כשאתה בתוך החלום שלך אתה יכול ממש למדוד ללכת לצעוד זה מה שאתה רוצה אבל איפה זה נמצא? בשום מקום ממשי משמע שגם המקום שלך פה מה הוא, לא יודע, אבל אל תהיה בטוח שהוא, לא, אבל זה באמת קיים. מה זה, זה מולך תעשו? לא, אבל התפיסת המציאות שלנו היא תפיסה עם מחשבה, היא לא, היא... אבל אתה לפני הכל אתה הכל עם מחשבה. כן, אבל אתה אומר, אני חושב, אבל אתה אומר, אבל אני לא חושב על משהו ממשי. כן, אבל יש מישהו שאומר, נכון שזה מחשבה, אבל זה על משהו אמיתי. אני מחד גם אם זה אמיתי. אני מחד גם אם זה אמיתי, אבל המקום עצמו הוא לא, אתה יכול ללמוד מהחלום. אבל אם אתה מדבר על זה כמחשבה, וזה כמחשבה, ואם יש בדיוק, אין הבדל ביניהם. מי אמר שיש הבדל? אני בעד שאין הבדל. הלאה. רגע, מי אמר שזה, המדידה בחלום היא אמור שהיא אמיתית, כאילו, פיזיקה. אני אענה לך. כשאתה בחלום, זה נראה לך אמיתי, על זה אנחנו מסכימים? לא, אבל הרבה פעמים נראים לי אמיתיים בסכום מתבדק. כשאתה בחלום עצמו, לפני שהתעוררת. לא, אבל גם לי במציאות, אני מודד משהו ואני יכול לטעות. נכון, אבל שאתה עכשיו, ונגיד שעכשיו אתה ישן, נרדמת, אבל אתה הולך, טיילת איפשהו, אתה טיילת באיזה מקום, נכון? ואיפה המקום הזה? בשום מקום. נכון? עובדתית. הוא לא תפס מקום. טיילתי במקום שאני... הוא תפס מקום בזמן שיותר קטנים ממה שהוא חווה. אם טיילתי במקום שאני... למה אני שואל? רגע, אז למה אתה לא שואל? רגע, שנייה, הוא, כן. אם עכשיו אני בחלום, אני יכול להיות במקום שהייתי בו כבר פעם. אתה לא נמצא שם. אתה נמצא במקום חדש. אבל אני רואה את המקום שהייתי בו פעם. אבל זה לא שם. נגיד לדוגמה, נגיד שהיית בקיוסק, ואתה חולם על הקיוסק. כן. אם היית בקיוסק, עכשיו היית בקיוסק? לא, כי אם היית, תגיד לי מה היה שם. לא, לא הייתי שם. אבל באותו מידה אני יכול לחשוב על הקיוסק, כשאני פה. אין הבדל, נכון. עכשיו, למה אתה שואל את זה? כי אתה לא היית בהתחלה של הפרק. הסברנו שאין הבדל בין מחשבה לחלום. מה זה חלום? מחשבה, כשאתה... מה זה חלום? זה מחשבה שאתה נמצא בתוכה בהזדהות. נגיד לדוגמה, נגיד שמישהו עכשיו ירביץ לעץ. תרביץ. אתה אומר, זה לא אני, אבל אם אתה תיכנס לחווה שזה אתה, אתה צריך להשתקב. זה הקודם, כמה אתה מזדהה. לא, זה כמו שמישהו שואב חיות. אתה רואה שמישהו כאילו תריף לך, זה כאילו יתעלל בו. מה זה כאילו מגיב? נכון. זה שאלה מעניינת. כן. זה מעניין, כי יש מחשבה. אני אמר שהמחשבה היא פה, בגוף. אולי דווקא בחוץ. מי אמר? לא יודע. באמת אני לא שמעת את זה יפה. אני אומר שזה גם וגם. ראית את זה אופי? הלאה. לא, סתם. או שזה לא בשום מקום, או שזה... לא, שזה באמת. הכל יכול להיות, אוקיי. ועבור האדם שנמצא, תמשיך אתה. ועבור האדם שנמצא בתוך החלום, עבורו יש חוויית מציאות מלאה וממשית. והאדם לפעמים אפילו מתעורר מתוך החלום אל תוך...